אנחנו חושבים שבעת הזו, למרות שהנתונים טובים ומייצרים אופטימיות ומעלים גם את השאלה למה בכלל בעת כזו צריכים את הכלים הללו, דווקא בעת כזו, משום שפוטנציאל ההדבקה גדל, אנחנו צריכים כלי שיאפשר פעולה עד כמה שניתן כירורגית, ממוקדת, מהירה, אבל זה הדגש, מהירה, כדי לקטוע לפני שהתפשטה, לקטוע את שרשרת ההדבקה, ולאפשר למשק להמשיך ולהתנהל, לאפשר לאוכלוסייה להמשיך לחיות את חייה. כפי שצוין גם במסמך שעובר אליכם וגם בהחלטה של הממשלה, בדיונים שקיימנו, בדקנו את החלופות. אין לנו חלופות מתאימות לצרכים שלנו, אין חלופות זמינות מתאימות לצורך הזה. אני מבקש להדגיש, גם בסיכומו של ראש הממשלה, בדיון שהתקיים ביום ראשון האחרון, נקבע שלאורך כל הדרך, לצד זה שאנחנו פועלים במישור החקיקתי, אנחנו ממשיכים לחפש חלופות, ואנחנו מתכננים שורה של צעדים לכך. מבחינתנו, האפשרות להפעיל את השבק איננה העדיפות הראשונה, איננה ברירת המחדל במקרה שלפנינו. אם יהיה כלי אחר שייתן את אותם מענים, אנחנו בהחלט נאמץ אותו. לכן אני מביא להחלטה לעוד 3 שבועות, הערכה, זה יוצא 26 לחודש, במגבלות של הקביעות הראשונות שלנו, לא הרחבנו את השימוש בכלי, בריסונים ובפיקוחים והדיווחים הנדרשים כבעבר. אז זאת הצעת החלטה. מי בעד? מי נגד? תודה רבה, הצעה התקבלה, אני סוגר את הדיון, בבקשה.